שלום חברים, היום אני מדגים לכם אימון של אברבים, אימון אישי. ואיתי נמצא כאן בן מבין אינסטלציה. מדגים לכם 3 תרגילים הכי חשובים לאינסטלטורים מתחילים ומתקדמים. בואו נתחיל. הגעתם לשטח, צריך לחפור, להגיע לצינור, יש פיצוץ, אין מים לשכנים, קדימה בן! קדימה, סמטה! קדימה! תגיד לי, למה כזה קשה? ואם תקע בבטון, מה תעשה? וואלה, צודק. הגענו לצינור, יש סתימה ענקית, כנראה גזע. יאללה בן, מסמר כבל, קדימה, חוף, כל הכוח, כל הכוח, כל הכוח, שוך את הגזע החוצה, קדימה, חזק, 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 עוד, מה קרה? תגיד, למה כזה כבד? מה קרה? כנראה מישהו פה אכל הרבה חלבונת. פתחנו את הסתימה, ומסתבר שיש גם פיצוץ בצינור, אז הגיע הזמן לנסר אותו ולהחליף. קדימה, זה תרגיל המסור האמיתי חברים. קדימה, קדימה, יפה, בדיוק, יפה, עם תשוקה, קדימה, עצור, עצור. מה קרה? מה קרה? זה צינור PVC, לא ברזל. הרס את אמא שלו.